איך זה הפך, אלוקיי לאלוקייך? איך שמעת את קולו בשברי חייך? האם הגיע כלחישות שקטות ואפילה, או כברק אדיר המאיר סופה גדולה? איך זה הפך, אלוקיי לאלוקייך? ובן רגע, בגבורה, השתנו חייך. מנסיכה הלבושה מחלצות יקרות, הפכת לנודדת ברגליים יחפות. כל עברך השלת מעלייך, על השם השלחת כל מאווייך. לא ויתרת לרגע, לא נתת לייאוש מקום, את ניסית להכות שורשים באדמה חדשה, בחלום. ענפי ידייך מעלה הושטת, לקבל לתוכך ברכה. ובתוכך ידעת כי צדקת, את עזבת אדמה חרוכה. בענווה גמורה צעדת בשביל, נתת לנעמי אותך להוביל, אל תקווה חדשה, עלומה, ונעמי מביטה בך המומה. איך זה הפך, אלוקיי לאלוקייך, והצמיח בתוכך זר המלוכה? את נטשת נסיכות חייך, ואמרת מלכותי מלכותך. בתעצומות נפש אדירות, בתשוקה בעמנו להיות, במסירות שכולה דבקות, זכינו בך, אמה של מלכות, רות.